תודה שבאתם לפתיחת שנת הלימודים של תוכנית עמיתי מינרווה לזכויות האדם. ובמידה מסוימת זאת גם שנת התמחות, למרות שאני תמיד מעדיפה להגיד שזאת התנדבות, כי יש משהו נדיב בנתינה. קורס התנדבתי במרכז סיוע לנפגעות תקיפה מינית ואונס, וזה הייתה גם חוויה מאוד מכוננת עבורי, שנפתח לי כל העולם הפמיניסטי בצורה מדהימה. זה היה מין מקום שמדברים בו, ומקום שאפשר להגיד הכל, גם את הפחדים וגם את הקושי. המילים לא יצאו לי, כאילו, בהתחלה, כי הגעתי מתואר שלם, כאילו, ביליתי 3 שנים באוניברסיטה, ועדיין היה לי קשה להתפתות ולהגיד מה אני חושבת, עד שהגעתי לקורס, ומאז אני לא שותקת. היום המסע שלי זה לעבוד עם החברה הפלסטינית, להשמיע, לעזור להם שישמיעו את הקול שלהם. פעם ראשונה שנתקלתי במושג צדק מעברי, זה היה, כאילו לא האמנתי שיש מילה על הדבר הזה, כאילו ממש חזרתי הביתה וקראתי כל מה שיכולתי על צדק מעברי. בגלל זה אני מעריכה מאוד את הקורס הזה, כי אין כאן מובן מאליו, אין כאן, זאת המציאות, דנים בכל, דשים בכל, וזה באמת הגדולה של הקורס הזה בעיניי. זה מסגרת שמעודדת אחריות אישית. זאת הייתה האחריות שלנו, וזה באמת תרם לזה שאנחנו פיתחנו יותר אחריות כלפי המטלה הזאת שלנו בשייח ג'ראח. פעם ראשונה אתה מדבר על זה, פעם ראשונה אתה מנהל שיח עמוק על הכיבוש, על המצב, עם סטודנטים פלסטינים שאתה לומד איתם וחי איתם, אבל כאילו לא, אין לנו באמת איפה לדבר, ואנחנו כאילו let's face it, אין לנו באמת מסגרות משותפות. זה הביא למקום שהפלסטינית, כשהיא נמצאת במסגרת כזאת, יש אפשרות לפגוש את הזהות שלי, את הדיון לפחות, שזה לא מובן מאליו. יש נוחות במקום הזה שאת יכולה לדבר על זה. זה פשוט מדהים איך הקורס הזה ייצב במידה מאוד מאוד רבה את הדרך האישית והמקצועית שלי. אני התנדבתי באיגוד מרכזי הסיוע, פה בירושלים. זו הייתה חוויה מדהימה שהשפיעה עליי עמוקות. אני יכול להגיד שבהחלט מבחינתי הקורס הזה מכונן, ואני משתמש במילה הזאת בכוונה. להביא את המטענים של הקורס למשפחה הרוויזיוניסטית שלי, ולהביא לקורס את הצד המיינסטרימי, דווקא כאילו לחפש אותו ולהוציא אותו דווקא את הצד הציוני, כדי לחפש שאלות ותשובות וגם לחכות לימי ראשון האלה, ובין הימי ראשון האלה להתכתב במיילים עם קולגות. בקורס הזה באמת אפשר לדבר ולהכיר ולהתחבר. ברמה האישית אני הכרתי את אחותי הרביעית, את ופא, שזה גם היה משהו שהתאפשר רק במסגרת הקורס הזה. כאילו לבוא לקורס עם רצון ולהגיד דברים שאני חושבת ומאמינה בהם בלי לפחד להגיד אותם מול החבר'ה שהיו איתי בקורס. וכמו שמורן אמרה, אני יצאתי מהקורס עם אחות.